ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם, ונתתי גשמכם בעיתם, נתנה הארץ יבולה, ועץ השדה ייתן פריו, והרבה הבטחות שהקדוש ברוך הוא מבטיח לנו. אבל כל זה טוב ויפה, אם בחוקותיי תלכו, ואת מצוותיי תשמרו. הראשי תיבות של המילים הראשונות, אם בחוקותיי תלכו ואת, ראשי תיבות, אבות. תנא דבי אליהו כתוב, חייב אדם לומר מתי יגיע ומעשי למעשי אבותיי אברהם, יצחק ויעקב. אדם לא יגיד, טוב, אני ביחס לפלוני אלמוני, ביחס לזה המצב שלי טוב, ביחס אליו המצב שלי טוב. אין יחס, הקדוש ברוך הוא תובע ממך מה שאתה יכול, ואם אתה יכול יותר ממנו, אז אל תגיד, מה, יש כאלה מחללי שבת בפרהסיה, די לי בזה שאני לא נוסע בשבת. ממך הקדוש ברוך הוא רוצה יותר, כי אתה מקורב יותר לקדוש ברוך הוא. אז ככל שהדרגה שלך קרובה יותר, אז התביעה ממך היא גדולה יותר. חייב אדם לומר, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? אמנם נכון שאנחנו לא יכולים להגיע למעשים של אברהם, יצחק ויעקב, מי יכול? הנה היום, כחום היום הזה, מישהו יוצא מהבית וכבר מרגיש שהוא מתבשל. אברהם אבינו בגיל 100 הלך לחפש את האורחים, וכשהלך ביום השלישי למילתו, וכשמצא כבר רדף אחריהם, ברח לו השור. רודף אחרי השור, בחום הזה, זקן בן 100 רודף אחרי השור. בשביל מי? בשביל לתת איזה לשון של שור לאבו מאזן. בשביל זה אתה רודף אחרי השור? אבל זה אברהם אבינו. אבל לפחות אנחנו אומרים, מתי יגיעו מעשיי למעשי אבותיי? לפחות לגוע במעשים של האבות הקדושים. נגיעות קטנות, אין לנו אפשרות להיות, לעשות כמוהם ממש, אבל הדבר, זה התביעה הראשונה שיש לנו. אם בחוקותיי תלכו ועת, לפחות, לעשות כמו שהאבות הקדושים עושים. ואיך אפשר להגיע למעשים של האבות הקדושים? זה מיד מה שרשי אומר, אם בחוקותיי תלכו שתהיו עמלים בתורה. כי התנא אומר, אין בור ירא חטא ולא עם הארץ חסיד. אין אפשרות להיות חסיד במעשים, אם הוא לא יושב ולומד תורה. כי השכל של הבן אדם לפעמים הוא מביא אותו לשיבושים, להפך מדברים אחרים. האור החיים הקדוש מביא, היה איזה עם הארץ אחד, שאמר, מתי היום הכי מקודש בשנה, שאני אטבול בו במקווה, וממש לפני מי אתם מתארים ומי מתאר אתכם, אביכם שבשמיים, חשב ועלה בדעה, זה יום הכיפורים, זה היום הכי קדוש שהוא יושב ילך לטבול במקווה. אומר השוטה הזה, חושב שהוא הולך ועושה מצווה, יום הכיפורים אסור ברחיצה, מה אתה הולך לטבול במקווה? אומר, הנה אתה רואה, לא עם הארץ חסיד. אם בחוקותיי תלכו, שתהיו עמלים בתורה, ממילא שייך ואת מצוותיי תשמרו. אז אתה יכול ללכת ולשבור את המצוות. אבל אם בן אדם לא עמל בתורה, אז הוא יכול לעשות דברים, וזה יפחה מסתברה. והוא חושב שהוא עושה מצוות. איך אנחנו אומרים, כתוב, עוזרנו אלוהי, יש לנו על דבר כמות שמך, והצילנו וכפר על חטאותינו למען שמך. והצילנו וכפר על חטאותינו למען שמך. תכפר על החטאות שאנחנו עושים למען שמך. זאת אומרת, יש חטאות שבן אדם עושה, והוא בטוח שזה מצוות. למה אתה עושה את זה? זה לשם שמיים. הוא אומר, מכפר על חטאותינו למען שמך, תכפר על זה, על מצווה שאתה עושה לשם השם, על עבירה שאתה מתכוון. זה אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו ועשיתם אותם. ואז יש לנו הבטחות, ונתתי גשמכם בעיתם, נתנה ארץ יבולה. אבל, ורדפו מכם 50 ומאה מכם רבבה ירדופו. אולי אני אעמוד שמה. ורדפו מכם 50 ומאה מכם רבבה ירדופו. ראיתי היום פשט רמז יפה. איך הגיעו לחשבון הזה שרדפו מכם 50 ומאה מכם רבבה ירדופו? תראו, יש גמרא בחולין. הגמרא אומר, עושה השמה חשבון, הביאה פסוק, ונתתי שכרי 30 כסף. אז הגמרא מביאה שמה שלאומות העולם, לגויים, יש 30 מצוות. אנחנו יודעים שלאומות יש 7 מצוות בני נוח. הגמרא עושה חשבון 30 מצוות. זאת אומרת, שגוי, יש לו שכר, יש לו מצוות של 30 מצוות, זהו, זה כל המקסימום שהוא יכול להגיע זה ל-30 מצוות. יהודי, יש לו 613 מצוות, תוסיף לזה עוד 7 מצוות דרבנן, זאת אומרת, כל יהודי זה מניין כתר, 620 מצוות. כל יהודי מקיף אותו 620 מצוות, זה כתר. עכשיו, 100 גויים,
הם מסובבים, כשהם מקיימים את המצוות, אז הם מסובבים ב-3,000 מצוות. על כל גוי 30 מצוות, אז יש להם 3,000 מצוות. 5 יהודים, שכל אחד עושה 620 מצוות, 3,100. אז רדפו מכם 5,100. 5 מכם הם שווים יותר מאשר 100 גויים, כי 5 מכם מגיעים ל-3,100 מצוות, ו-100 גויים מגיעים רק ל-3,000 מצוות. אז רדפו מכם 5,100. ופניתי עליכם, אומר רש"י, ופניתי עליכם, אפנה מכל עסקיי לשלם שכריכם. אפנה מכל עסקיי. עכשיו כביכול הקדוש ברוך הוא עוזב את כל העסקים שלו, צריך שם להמחית איזה אטום באיראן, צריך הכל, הוא עוזב עכשיו את הכל, והפרתי אתכם, והרבתי אתכם, והקימותי את בריתי אתכם, ואכלתם ישן נושן. תראו, כל היהודים הטובים שהקדוש ברוך הוא מבטיח. אבל, ואם לא תשמעו לי, ולא תעשו את כל המצוות, אז, והפקדתי, ונתתי, ורדו, ותם לריק, ואם תלכו עם עיקרי, ולא תבואו לשמוע לי, ויספתי עליכם, וכו'. ואם באלו לא תבשרו לי, והלכתם עם עיקרי, והלכתי עמכם. ואם בזאת והלכתם עם עיקרי, אומרים בלשון מקרה. אם אדם יודע שאין מקרה בעולם, אז הם מביא אותו להתבונן בכל דבר ודבר, והוא יראה את יד ההשגחה. כי שמחתני השם בפעוליך, במעשה ידיך הרנן. דוד המלך אומר, כי שמחתני השם, איך אני יכול להגיע למצב שאני אהיה שמח? כי שמחתני השם בפעוליך. אני יודע שהכל זה מעשה השם. הכל זה פעולות השם ולא דברים אחרים. אז זה לא הוא עשה לי ולא הוא גנב לי ולא הוא. זה בפעוליך. אז כשאדם מגיע למצב שאין מקרה, והכל מסובב ממנו, אז הוא יכול באמת להתקרב. יש כאן במושב לידינו גר צדק, העלה מאוקראינה. הוא לפני שנה התחיל את ההתקרבות שלו ליהדות. הוא סיפר מה גרם לו לבוא, יהודי, לא, יהודי צעיר, ב-30, מה גרם לו? הוא סיפר שהוא היה גר באוקראינה, היה לו בית קטן, הוא מכר את הבית הקטן וליד הבית הקטן בנה בית גדול. הוא מכר את הבית הקטן, בלילה שהוא היה צריך, כבר הוא קיבל כסף על הבית הקטן, הוא היה צריך לעבור לבית הגדול, משום מה, לא יודע למה, הוא החליט שהלילה הוא נשאר לישון בבית הקטן ולא בבית הגדול, ורק למחרת הוא יעשה את המעבר. אומר לו, הייתה שם מלחמה, באותו לילה נפל טיל בחדר שינה איפה שהוא היה צריך לישון. במיטה שמה היה צריך למחוק אותו. הוא אומר שהוא התבונן, היה לו עוד כמה דברים שהוא ראה השגחה, הוא רואה שיש איזה כוח עליון ששומע עליו. זה לא סתם. הוא אומר, הוא התחיל לשאול שאלות. נו, את מי לשאול? את מי אפשר כבר לשאול? את הכומר של העיירה. ניגש לשאול שאלות, ושאלות בנצרות. הוא אומר שסתמו לו את הפה. מה אתה שואל? מה פתאום? אתה כופר, אל תבוא לכנסיית. אז הוא בדק עוד, הוא בחור חכם. והגיע ליהדות. לפני שנה, בי"ג באייר. הוא היה צריך, הרבנות ביקשה ממנו הרבנות מבקשת מהגרים שיהיה להם רב מלווה. רב מלווה זה אומר שאתה לא סתם בא רק בשביל לחתום ולקבל את שיכתבו לך שאתה יהודי, שיש מישהו שבאמת מלווה אותך. הוא ניגש למישהו באשקלון. הוא נקר, אמר לי את השם, רב באשקלון, אבל איך צעיר? 6 שנים מחכה לילדים, דרך אגב. הרב מחכה לילדים. הוא ניגש אליו בי"ג אייר שנה שעברה, ואומר לו, הרב, ככה וככה, אני צריך רב מלווה. הוא לא מכיר את הרב, רק אמור לו, תיגש לרב. הרב בבית הכנסת, ניגש אליו, הרב לא מכיר אותו, אבל אמר לו, בסדר, אם זה יעזור לך, אתה תתקרב, מוכן להדריך אותו. הדריך אותו, הוא התקרב הרבה, עבר למושב, להודיה. הוא מספר שבי"ג באייר הזה, הרב מצלצל אליו. הוא אומר לו, מתתיהו, אתה זוכר מה היה לפני שנה בי"ג באייר? הוא אומר לו, לא. אומר לו, שנה שעברה בי"ג באייר אתה ניגשת אליי ושאלת אותי אם אני מוכן ללוות אותך, ואני הסכמתי. היום י"ג באייר נולד לי בן. הקדוש ברוך הוא נתן לו. הוא מספר שבי"ג באייר, אז הוא קיבל כבר, צלצלו אליו מהרבנות, אמרו לו, התעודה שמוכנה, יכול לקבל. הוא אומר שכשהוא בא, קיבל את התעודה, חברים שלו אומרים לו, איך קיבלת כזה מהר, אנחנו 2 שנים מחכים, איך?
הבעל יתאר מסייעים בידו. אבל כל זה קורה כשאדם מבטל את האינטלכו עם עיקרי ולא תבוא לשמוע לי. ההליכה במקרה זה גורם שבן אדם לא ישמע. רבי יחזקאל לוינשטיין היה המשגיע בדור שלפנינו, משגיע של ישועת פונוביץ', הוא היה מפורסם מאוד. הרב שח, שראה את זקני הדור שלפני פנינו, לא רק הדור, זקני הדור שלפנינו, עוד ראה את רב חיים מויזר, ראה את החפץ חיים, הרב שח אמר שהוא לא ראה עובד השם כמו שראה את רבי יחזקאל לוינשטיין. ככה הוא הגדיר אותו. רבי יחזקאל לוינשטיין התייתם בגיל 5 מאבא שלו. כשהוא גדל קצת, והיו עניים מאוד, אז ההורים שלו אמרו לו, תראה, האמא אמרה, צריך לעזור קצת. אז הפכו אותו לנער שליחויות. הולך מכאן לכאן, מכאן לכאן. והיא היום, יום שישי, סוף השבוע, הוא קיבל את המשכורת שלו, קיבל את הכסף. לפני כניסת שבת, הלך למקווה, וכשהוא יוצא, מכניס את היד לכיס, הכסף איננו, ואני, אנא, אני בא. אין כסף. אומר, בן אדם מן השורה, כשהוא רואה את זה, שער צבים, חבל שלחתי להם בכסף למקווה, אוף, איזה גרעים, שילכו להם. הוא, במקום לעשות את כל החשבונות האלה, שילכו ושיבואו, הוא תפס את עצמו ואמר, איך זה? שבוע שלם אני עובד על זה. עבדתי קשה. ובין רגע, מה זה כמו קיקיון, הלך לאיבוד. זאת אומרת, אין ערך לכל המאמץ שלי שהשקעתי שבוע שלם. אין, הכסף עלינו. אז אני צריך לחפש איזה משהו יותר, איזה משהו שלא יהיה אפשר לגנוב אותו ממני. ואז הוא החליט שהוא עוזב את השליחויות שלו והולך לרדין. הלך לישיבה ברדין, שהיה חפץ חיים, ושם ישב ועלה ונהיה ממנו המשגיח, המשגיח של ישיבת פונוביץ', רבי יחזקאל לוינשטיין, מזה היה עבד השם. עבד השם נהיה נוצר מאדם שמתבונן במעשים שלו, בן אדם שמבין שאין סתם, זה לא טוב ככה ופה ככה. יש, חיים מבלוז'ין היה רגיל לעשר, כמו שאגרה מביא באיגרת, שלעשר, לא לעשות מעשר כספים, לעשות חומש. אז זה יותר, זה 20%, לא 10%. רב חיים מבלוז'ין היה מקפיד בזה. והיא היום, רב חיים מבלוז'ין מקבל זה, שאומרים לו שהדלי שרגילים לשאוב בו את המים, הדלי והגרזן נפל לבור. אז משם יש בה, נפל לבור, מה לעשות? אז הוא אומר שהוא ישר ישב וחשב עם עצמו, והוא הבין למה זה קרה. אז הוא מספר שהיה לו איזה סכום כסף שהוא הסתפק, אם כבר הפרשתי או לא הפרשתי, אז מספק, הוא אמר, טוב, ספק דרבנן לכולה, מסתבר שנתתי. כשהוא ראה את זה, שזה נפל לו, אז אמר, טוב, אני צריך לתת. אז הוא ישר כתב לעצמו, לתת מהכסף הזה, מהסכום הזה והזה, לתת חומש. אומר שהוא יושב וקיבל על עצמו את הקבלה, אז הוא שומע, גוי שמר, רבין, יש פה את הזה, הרבה. הדלי שלך נפל לבור עם הגרזל, הנה הבאתי לך אותו. אומר, אתה רואה מה זה? אין דבר שקורה סתם. אתה נפל לך כי אתה לא רצית. קיבלת על עצמך, קיבלת את זה בחזרה. זה כשאדם יודע שהכל הוא כי שמחתני השם בפעוליך. אמרתי פעם, נוח היה בטבע, הגמרא אומרת בסוף מסכת סנהדרין שנוח סבל הרבה. הגמרא אומרת ששם בנוח אמר לא ראינו שינה לעינינו, לא ראינו כלום. מה זה כל הזמן, זה מסביב לשעון, אתה צריך לתת אוכל לזה ואתה צריך לתת אוכל לזה ואוכל לזה ואוכל לזה, וכשזה יושן זה קם, וכשהפיל מתעורר האריה הולך לישון, ונתן לו שמה מערכת שעות 24 שעות 7, כפול 365 יום. מה אתם אומרים נוח? היה לו טוב בטבע או שהוא הרגיש שמח בטבע? הוא הרגיש עצוב בטבע. הוא הרגיש שמח בטבע. למה הוא הרגיש שמח בטבע? כי הוא יודע שהכל מסביב, האימח את כל היקום, הולך שם, לא נשאר שום כלום, הכל הלך לאיבוד. זאת אומרת, מה גורם לבן אדם לחשוב, אוף, לא טוב לי במצב שלי, כשהוא לא יודע שיש מבול בחוץ? אם אדם יודע שיש מבול בחוץ, אז כמה שהוא יצטרך להיות ער, 24 שעות, 7 ימים בשבוע, כל הזמן הוא יצטרך לעבוד. אבל הוא יהיה הכי מבסוט שיש, שמע, זה, עד ככה אתה ניצל. אם בן אדם יודע שהמצב שלו זה המצב הכי טוב, זה התיבת נוח שלו, והבחוץ, מה שיש לשני בשבילך זה מבול, זה לא טוב לך, אז אתה תהיה שמח במה שיש לך. וזה העיקר האמונה שאדם צריך לחזק את עצמו תמיד, ללמוד ולדעת ש...
זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו. רבן ישחי מביא בפרשת, בפרקי אבות של השבוע, איזה חכם הלומד מכל אדם, איזה חכם הלומד מכל אדם, הוא אומר יש צדיק ורע לו ויש רשע וטוב לו. אז הוא מביא את הסיפור הידוע ביקום איש צרורות. יקום היה אחיין בן אחותו של יוסף בן יועזר, ויוסף בן יועזר איש צרדה היה מהרוגי מלכות, תפסה אותו המלכות והוליכו אותו ביום שבת להעלות אותו לגרדום, לתלות אותו. ויקום איש צרורות המיר את דתו, הלך נהיה רומאי. ביום שבת מה יש לו לעשות? במקום שילך ויתחבא, הוא הולך עם הסוס שלו בשביל לראות איך תולים את הדוד שלו, את יוסף בן יועזר, התן האלקי הקדוש. אז כשהוא התקרב, אז הוא אומר ליוסף בן יועזר, נו, תראה על איזה סוס, תראה איזה סוס אני רוכב, שהאדון שלי הרכיב אותי על הסוס, זאת אומרת, יצר הרע הרכיב אותי על הסוס, ותראה אתה את הסוס שהרכיבו עליך, במקום שאתה תרכב על הסוס, תראה את הקורה שנתנו עליך והולכים לתלות אותו. אז אמר לו יוסף בן יועזר, אם לעושה רצונו כך, לעוברי רצונו על אחת כמה וכך, אם לעוברי רצונו, אתה עובר על רצונו של השם, ותראה, אתה רוכב על הסוס, כנראה פעם עשית מצווה, הנחת פעם תפילין, אז הקדוש ברוך הוא נותן לך. אם לעוברי רצונו כך, אז לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. אמר לו יקום, יש מישהו שעשה רצונו של השם יותר ממך? ואיך זה שהולכים ככה לצייר אותך? אמר לו, אם לעושה רצונו כך, כנראה פעם הכעסתי את השם, אז לעוברי רצונו על אחת כמה וכמה, מה חשבת? יש אלוקים שופטים בארץ, מה זה הפקר? נכנסו הדברים בליבו כערס של נחש, הלך וקיים בעצמו ארבע מיטות בדין. סידר לעצמו איזה גדר אבנים, עץ, תקע חרב למטה, הדליק אש, וסידר שהוא תלה את עצמו על החבל, החבל נתלה, הוא נפל על החרב, היה לו שם החומה נפלה עליו, היה לו סקילה, שריפה, הרג חנק. ראה יקום יוסף בן יועזר כשלקחו אותו למיטה, נתנמנם, וראה את המיטה של יקום פורחת באוויר. אמר בשעה קלה כדמה לי זה לגן עדן. תראה, מקודם אני עוד הייתי הלכתי לפניו, אני צדיק והוא לא. עכשיו הוא השיג אותי לגן עדן, הוא הגיע לפניי. חזר בתשובה, אומר רבי נשחי, איזה הוא חכם הלומד מכל אדם. אדם חכם ילמד מכל אדם. יש לפעמים, אתה רואה צדיק, יש צדיק יותר ממנו, תראה איך הוא סובל. אם לעושה רצונו כך, לעוברי רצונו על אחת כמה וכמה. תגיד אבל יש, תראה הוא רשע, תראה איך הוא מקבל איזה עושר, איזה תנאים. אם לעוברי רצונו כך, לעושה רצונו על אחת כמה וכמה. מה זה, זה הבל הבלים, זה עובר, זה עובר. מה נשאר? נשאר רק תורה מעשים טובים. זה מה שהלך לפניך, צדקיך, כבוד השם יאספיך, שם למעלה זה נצח. שם לא יראו את כל זה. איזה חכם הלומד מכל אדם. אומרים, שלמה המלך אמר, את האלוהים יראה ואת מצוותם שמור, כי זה כל האדם. איזה חכם הלומד מכל האדם. תראה, כי זה כל האדם. תבין שבסופו של דבר, הקדוש ברוך הוא מחכה ורוצה את המצוות והמעשים טובים שלנו. וכל מעשה שהאדם עושה, יש לזה השפעה. קראנו לפני שבועיים, איזה הוא חכם הרואה את הנולד. רבי שמעון אמר, יש להם כמה מידות. הוא אמר להם, צורו איזו היא דרך ישרה שהדבק באדם. זה אמר חבר טוב, זה אמר שכן טוב. רבי שמעון אומר, הרואה את הנולד. אז אמר לי, אחי, אמר להם, אבל חנן בן זכאי, צורו איזו היא דרך ישרה שהדבק באדם. נו, איזה דרך ישרה שהדבק באדם? חבר טוב, תהיה חבר, הולך את חכמים, יחכם. אם אתה תלך לאחד שיש לו בסמים, ידבק לך גם ריח של בוסם. הייתי פעם לפני כמה שנים באיזה מושב, בליל שבת, אז הייתי צריך לחזן, לדרוש, אחרי התפילה, את הכנסת גדול. כולם אמרו לי שבת שלום, וכל אחד זה בשר עם בוסם הזה, זה בא עם בוסם הזה. אחרי התפילה נהיה לי ריח של בוסם ביד. כולם מדביקים לך את הבוסם שלהם. הולך את חכמים, יחכם, ורואה כסילים ירוע. אם אתה הולך ליד הכסילים, זה רע, זה נכנס, עובד בזבלן, שהוא גם כן איזה, נדבק לו הריח, תרצה או לא תרצה. אז איזו היא דרך ישרה שידבק באדם, חבר טוב. תיקח לך חבר טוב, הוא ידביק לך גם מידות טובות. או שכן טוב. רבי שמעון אומר, אתה רוצה מידה טובה? הרואה את הנולד. מה הכוונה הרואה את הנולד?
תדע לך שלכל מעשה שאתה עושה, נראה לך שזה משהו קטן. נראה לך פה הברקתי בורג, נראה לך פה עשיתי. הרואה את הנולד, לכל מעשה שאתה עושה, יש תוצאה, יש נולד. אנחנו לא תמיד רואים את זה. אבל יש מעשה גדול לכל השלי, יש השלכה למה שבן אדם עושה. דע מה למעלה, נימח. בן אדם במעשים שלו למעלה לפעמים מוזיז עולמות. בתפילה שלו, בקריאה שלו, כשהוא לומד, בכל מעשה שבן אדם עושה. זה מידה טובה שידבק באדם. אדם ידע שהקדוש ברוך הוא שמח במעשים שלנו. חם היום, אנשים באים, אחר יום עבודה, באים, יושבים ולומדים. שרם ישראל, זה הקדוש ברוך הוא שמח. שרנו מה טוב חלקנו, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו. שנזכה ונחיה ונירש טובה ומחה לחיה עולם הבא.